שלום לכל הילדים, אני דוד נועם, ואני אוהב לעשות סרטונים ולשים אותם באינטרנט. זה תחביב שלי, תחביב נחמד. אתם יודעים מה זה תחביב? תשאלו את ההורים שלכם, מה זה תחביב? ואז הם יגידו לכם שתחביב זה דבר שאנחנו אוהבים לעשות. אתם יודעים מה עוד אני אוהב? חוץ מלצלם סרטונים ולשים באינטרנט, אני גם אוהב ללטף חיות חמודות. גם זה תחביב שלי. תראו מי בא. מי בא לבקר? כלב חמוד. זה הכלב. ווילסון. איזה חמוד. תראו, הוא עושה לי שלום. כן. יש לו לשון. הכלב ווילסון. איזה כלב חמוד. אני אוהב את כל החיות. איך עושה כלב? כלב עושה הו הו. ווף ווף. אם יש לו מפתה. הכרתי פעם כלב שידע לדבר כמה שפות, והוא גם היה אומר מיהו מיהו. איזה כלב חכם. גם אתם יודעים לדבר כמה שפות? יש ילדים חכמים מאוד שיודעים לדבר גם עברית וגם אנגלית. איך אני אוהב חיות? כזה כיף, כל החיות הן כאלה חמודות. מה זה? זה חיה מפחידה. זה תנין. קרוקודיל. אבל הוא גם חמוד. הוא אוכל אותי, לא! אל תאכל! סתם, הוא רק משחק. איזה תנין חמוד. מה זה קואלה?